ואז בן מלך האמיתי אמר לבן השפחה, אמר לו, הדבר נראה כנראה שזה המקום של השדים, כי ביישוב לא נשמע כל חוכה כזה, כל צחוק כזה, כי מי שמע כל צחוק על כל העולם. זאת אומרת, הוא כאילו נלחץ מהדבר, אמר לו, כנראה שיש פה שדים או משהו שרודפים אחרינו, והוא גם הסביר את השכל שם, כאילו במובן של לחץ, הוא גם הסביר את השכל שם לדבר על מלאב, כי ביישוב, מקום יישוב, אתה יכול לשמוע כל צחוק על מקום מסוים, נגיד, מישהו צוחק בחדר, מישהו צוחק באיזה מקום, ויש צחוק שהוא לכל העולם. עכשיו, מה המהות של הדבר? מה אתה חושב שהמהות של הדבר? מה אתה מבין את המהות של הדבר? מה זאת אומרת? למה? מה המהות של הדבר? אני לא, כאילו, אני לא נמצא לך כאילו, אם ביישוב לא נשמע... לא, לא נשמע כל חוכה כזה. כי מי שמע כל חוכה על כל עולם, מי שמע צחוק על כל עולם. תראה, נסביר לך מה הכוונה, ביישוב, כאילו בחיים הרגילים, יכול להיות שאתה מרגיש שהמציאות צוחקת עליך קצת. בסדר, המציאות דווקא אותי פה, אני אלך, אני אעשה ככה, אני אסתדר עם זה. אתה כאילו רואה איזה חיסרון, באיזה דבר, אתה פותר את החיסרון, אתה כאילו אומר, המציאות צוחקת עליי, אין מה, אני אפתור את הבעיה, אוקיי? לעומת זאת, פה, הוא ראה שכאילו, יש צחוק שהוא על כל העולם. כאילו עם מפלט? מה זאת אומרת, יש צחוק על כל העולם? הכוונה היא, זה בדיוק, זה כאילו צחוק שהוא גם סוג של צחוק אכזרי כזה. זה כאילו צחוק, אבל אתה לא יכול לברוח ממנו. כאילו, אין, כאילו המציאות צוחקת לך, אבל בגדול, אתה עולה לך לאיפה לברוח, מה נעשה, איפה תברח? כאילו ביישוב, אם אתה כאילו נמצא בשכלים הרגילים, אז אתה רואה, המציאות צוחקת עליי, פה הכניסו אותי, בסדר, אני אעשה ככה, אני אשמח. פה ככה, אבל פתאום אתה רואה צחוק שהוא על כל העולם, זה כאילו צחוק שהוא מתפשט על כל העולם. אתה אומר, כנראה זה שדים, כנראה מישהו פה רודף אחריי. כאילו במובן הבא. אוקיי, לעומת זאת, הבן השפחה אמר, לא, אני לא מתפחד כלל מזה, כלל. ראית אותה הקצנה שלו? לא מתפחד כלל מזה. איך אני רוצה מתפחד כלל? כנראה שאתה מאוד מתפחד, אחר כך אתה לא יודע מה לעשות, אז אתה אומר שאתה מתפחד כלל. ולמה אתה לא מתפחד כלל? האם אתה מבין את הדבר? אז אחר כך הפתרון היה, אחר כך מה היה בפתרון? אמר לו, תקשיב, נשים לב שאחר כך, אחר כך העבד אמר לבן המלך, אמר לו, תשאל את איש היער מה זה הצחוק הזה. עכשיו, אם באמת זה לא מפריע לך, אז למה אתה מברך מה זה? מה אכפת לך? אתה לא מטריד אותך, זה צחוק, תראה מה פתאום עכשיו אתה שואל. תמיד את הכוונה, אז הוא כאילו היה בהכחשה, הוא כאילו פחד וניסה לברר מה זה, אבל לא יודע איך לברר. אז הוא אמר, טוב, בוא נתרגל לזה, זה ככה אני רגיל, תמיד אין בעיה. עכשיו, ואתה גם יודע שהוא שיקר ברגע שהוא אמר, אין אני מתפחד כלל. איך יכול להיות שאתה לא מתפחד כלל, אבל אתה לא יודע מה זה בכלל, אז איך אתה לא מפחד? אוקיי. ואחר כך, תכף נעשה, לעומת זאת, בן המלך, הוא אמר את האמת, אמר, כן, אני מתפחד, יכול להיות שזה שדים. הוא לא פחד להגיד את האמת שהוא מפחד. ואחר כך נעשה תכף יום, הסתכלו ויראו, והנה המראות שלהם של זה עומדים. ועשו של זה עומד. וירדו, עכשיו מה קרה? אחר כך פתאום נעשה תכף יום. מה זאת אומרת? פתאום התחילו להרגיש כאילו הכל ברור להם, כאילו, כי זה לא באמת היה יום מוכלל, זה כאילו היום. ורואו, הנה במראות של זה עומדים. וגם עשו של זה עומד. וקיצור, הנה הרצון שלנו, הנה, זה מה שרציתי. זה כאילו כמו בן אדם אומר, הנה, מה שרציתי עכשיו אני ארדוף אותו, אני אשים אותו. וירדו, והתחילו לרדוף זכר הבהמות, זכר הסוס, והבהמות היו בורחים נעלן יותר, והוא רודף וכולי, וכן השני רדף אחר הסוס, הסוס בורח, עד שנתרחקו ונטעו זה מזה. בכל מקרה הם התרחקו, התחילו לרדוף כל אחד רדף אחר רצונות שלו. עכשיו, מה זה אומר? מה הכוונה? נסביר לך את הכוונה, תסתכל, תראה. לפעמים, בן אדם רודף אחר רצון. עכשיו, למזלו הגרוע, הוא גם רודף אחרי הרצון ההפוך. עכשיו, לפעמים יש לבן אדם יישוב דעת, ואז הוא אומר, רגע,
למה אני רודף אחרי הרצון הזה ואחרי הרצון הזה? אולי, אולי, אולי יש פתרון, אולי יש משהו מעבר לזה. אבל אז, ואז הוא מבין פה את הבדיחה, אומר, גם מה, יש פה בדיחה, מישהו צוחק עליי? מה, אם אני ארדוף אחרי זה, זה לא טוב, ארדוף אחרי זה, זה לא טוב, מה, צוחקים עליי? עכשיו, ואז מה שקורה שפה הם התבלבלו, ובטעות המשיך עוד פעם לרדוף אחרי הרצונות. וכאילו, עוד פעם התרחקו זה מזה, מה הכוונה התרחקו זה מזה? הכוונה היא שהם בעצם, בעצם הוא שכח שהם נפגשו. מה זאת אומרת? הכוונה היא שהאיחוד שלהם היה צריך להוביל אותם לסוג של פתרון, לסוג של התבוננות, לתחקר אחד את השני, מה בדיוק האמת, איך באת לפה, איך באת לפה, ונגיע לזה מסקנה. אבל מה שאני אומר, כי כתוב כאן לפני זה שיהיה להם אחת קצת אחת. כן, אבל מה שאני, נכון. זה היה נשמע כמו גריד כזאת. נכון, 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 נכון. עכשיו, סביב מעלה עם שכר. עכשיו תראה, אבל מה המהות של הדבר? הכוונה שהבן אדם מגיע ליישוב הדעת, הוא אומר, אין בה, אני יותר לא רודף אחרי זה. כי היה גם קטע שהוא גם אמר שהוא מפסיק לרדוף אחרי הבהמות. נכון? הייתה גם מחשבה, הייתה לו גם מחשבה שהוא הפסיק לרדוף אחרי הבהמות. בכל מקרה, המהות של הדבר היא כזאת, עוד פעם. המהות של הדבר היא כזאת. שהוא כאילו כבר הגיע להבנה שזה מיותר המרדף שלו, אוקיי? הגיע להבנה הזאת, אבל פתאום חזר לרדוף עוד פעם אחרי הרצונות. תראה, כי המרדף הזה של בן המלך ובן השפחה, זה בתוך הבן אדם עצמו, יש גם את בן המלך, גם את בן השפחה, אוקיי? עכשיו. לדוגמה, נגיד, כוח אחד רודף אחרי האחדות, כוח אחד רודף אחרי הנפרדות. כוח אחד רוצה שתמיד הכל יהיה כרצונו, כוח שני מוודא שלא תמיד הכל יהיה כרצונך, כדי שלא ישעמם לך מרחות. עכשיו, אז הם נפגשו, אז הם הבינו שיש להם בעיה משותפת, אמרו אולי נפתור את הבעיה. כי אם יש כוח אחד שאומר, אני רוצה שהכל יהיה כרצוני, ויש כוח אחד שאומר, לא, אני לא רוצה שהכל יהיה כרצוני, כי אם הכל יהיה כרצוני, אני כבר לא יכול ליהנות מזה שהכל כרצוני. ואז כבר לא היה לי משחק, לא היה לי משמעות. שתי רצונות מנוגדים. אז במקום שהם יחשבו בגאון איך לפתור את הבעיה של שני משותפים, במקום התחילו לא פעם, לא דף אחרי רצונות. אז כאילו אחד אמר, טוב, אין בעיה, אני עכשיו הולך לשם לעשות לעצמי טוב, הוא אומר, אין בעיה, אני הולך לשם ליצור לעצמי חיסרון. אתה מבין? כן. מה אתה מבין? מה אתה מבין? כאילו, במקום... יש כאילו, יש... רצון חסר כזה וחסר כזה. הפוך, מנוגד. חסר מנוגד, אבל... אז... כמו לדוגמה, נתתי גם דוגמה הזאת. מה הדוגמה שאין? נגיד שרצון אחד רוצה שיהיה לך רק טוב. כן. רצון שני לא רוצה שיהיה לך רק טוב, כי אם רק טוב, שיהיה לך שיהיה טוב, שיהיה לך חיסרון. אז במקום לנסות לחפר, לנסות לראות ביחד, לקחת שתי דברים, לנסות לפתור... פתרון שייתן מענה לשני הדרכים, שזה מה שהתחילו, מה שהתחיל להתרקם, פתאום כל אחד בורח ל... עד שמתרחקו וניתו זה מזה... אוקיי, בתוך כך, מצא שק עם לחם. מי מצא שק עם לחם? בן המלך שברח, מצא שק עם לחם. בן המלך האמיתי. מצא שק עם לחם, וזה חשוב ובוודאי מאוד מאוד במדבר. מה הכוונה מצא שק עם לחם? הכוונה מצא... פתאום איזה משהו שיכול להביא לו תובנות. שק עם לחם, הכוונה משהו, כלי, שמביא לך לחם, שמביא לך תובנות. וזה חשוב בוודאי מאוד מאוד במדבר. עכשיו זה ברור שאם אתה נמצא במדבר, במקום שבו אין לך מה לאכול, במקום שבו אין לך מושג למה אתה חי, במקום שבו אתה מולבל לגמרי, אז זה ברור שאם אתה מוצא שק עם לחם, שאם אתה מוצא איזה משהו שיכול להביא לך תובנות, ברור שזה חשוב מאוד מאוד. בדימוי שק עם לחם, זה כאילו משהו שאתה יכול להוציא מתוכו לחם, משהו כלי שאתה יכול להוציא דרכו חיות, חיים. לקח השק לכתפו, הלך אחרי הבהמות. שים לב, גם לקח את השק וגם הלך אחרי הבהמות. לכאורה הוא יכל להגיד, אוקיי, עכשיו אני אקרא, לקחתי את השק ואני אנסה לברוח ביער. למה ללכת אחרי הבהמות? אבל הוא לקח את השק והלך אחרי הבהמות, כאילו הוא גם לקח את השק וגם הלך אחרי הבהמות, זאת אומרת, הוא גם
הוא מפחד מהאיש. הוא מפחד מבעל הבהמות. כן, אבל מה שאני מנסה לומר, שהוא גם לקח את השק במובן הטוב, שהוא פתאום התחיל להתחבר למקור של שכל, אבל מצד שני הוא גם הלך אחריו, הוא גם המשיך לרדוף אחרי הרצונות. בתוך כך פגע באדם אחד, ונתבהל מתחילה. עכשיו, תוך כדי כל הסיפור הזה, פתאום הוא פוגש איזה בן אדם, ונתבהל מתחילה, בכלל הוא פחד. עכשיו, הוא לא פגש, עכשיו לא מדובר פה, לא מדובר פה שהוא פגש את האיש של הסוס, שנסע בן שפחה. מדובר פה שהוא פגש מישהו. עכשיו, הוא פחד בהתחלה, אחר כך פי כן היה נחמה קצת, מאחר שמצא כאן אדם. עכשיו, בדימוי מה הכוונה? תוך כדי שהוא גם מצא שק עם תובנות, וגם משיך לרדוף אחרי הבהמות, אחרי הרצונות, תוך כדי זה הוא נכנס לגוגל, נגיד, ופתאום פגע באדם אחד, פתאום הוא מצא איזה אתר באינטרנט, שיש בו כל מיני תובנות וכל מיני דברים, פגע באיזה אדם, מצא משהו, פתאום שמע איזה הרצאה באינטרנט. Okay. עכשיו, בהתחלה הוא קצת נבהל, אבל היה לו קצת לנחמה, מאחר שמצא כאן אדם, שמה הכוונה מצא כאן אדם, הכוונה שהוא ראה שיש מישהו שמתעסק בדברים שמטרידים אותו. מצא כאן אדם, זאת אומרת, אם הוא הרגישו בתוך היער, הוא מצא עוד אדם בתוך היער, הוא ראה שיש מישהו נוסף שנמצא באותו מקום. ושאל אותו האדם, איך באת לכאן? אז האדם הזה, שהוא מצא, עכשיו האדם הזה שנקרא איש היער, שאל את בן המלך הזה, אמר לו, איך באת לכאן? מה אתה עושה פה? כאילו, מה אתה רוצה? מה אתה מחפש? למרות שאיש היער ידע טוב מאוד מה הוא עושה שם. אבל הוא ידע, כי בסוף הוא אמר לו, אתה בכלל אל תרדוף אחרי הבהמות, אתה רודף אחרי האפונות, הוא אומר לך, תקשיב, תבוא איתי ותקבל את מה שמגיע לך. זאת אומרת, כאילו הכיר אותו. זאת אומרת, איש היער הכיר את הסיפור של בן המלך. אבל הוא לא רצה להראות לו שהוא מכיר את הסיפור, רצה לתחקר אותו. איך באת לכאן? כאילו, זה כמו נגיד שמישהו בא אליי, עכשיו אני יודע מה מציק לו, אבל בסיבות כאלה ואחרות, אתה אומר לו, מה אתה רוצה? עכשיו אני יודע בדיוק מה הוא רוצה, אני יודע מה רוצה, אבל דברים ידועים, זה לא משובח. אבל אתה מתחיל איתו, איך באת לכאן? מה אתה מחפש? חזר הוא ושאל את האדם הזה, איך אתה באת לכאן? זה כאילו כמו שיש מישהו שומר לך, רגע, איך אתה הבנת את כל זה? מה אתה, איך הבנת את זה? או איך אתה בכלל מתעסק בנושאים האלה? כאילו, מה, איך הגעת לזה? השיב לו, אז איש היער אמר לבן מלך הזה, אמר לו, אני, אבותיי, ואבות אבותיי נתגדלו כאן. אמר לו, מה זאת אומרת איך אני באתי לפה? אני, אבות אבותיי נתגדלו כאן. אך אתה, איך אתה באת לכאן? כי לכאן לא אבוא כלל שום אדם מן היישוב. אז הוא אמר לו, תראה, עכשיו תקשיב, בן אדם פותח ספר, תקשיב, בן אדם פותח ספר להיות אלוהים. הוא יגיד מהם שחפש, אדם פותח ספר להיות אלוהים, פתאום הוא רואה שמדובר שם על רצונות, על הנושאים האלה, וכל מיני שאלות, זאת אומרת, מעניין מה מישהו נוסף יתעסק בזה? ואז הוא אומר, רגע, ואז כאילו הספר שואל, הספר שואל אותך, כאילו, מאיפה באת לכאן? כאילו, מה אתה מחפש? אז הוא אומר, רגע, בן אדם שכתבת את הספר, איך אתה, מה אתה חיפשת? אז איש היער אומר לבן אדם, אומר לו, תקשיב, מה זאת אומרת, מה חיפשתי? אני כל הזמן מתעסק בזה, אבל מה אתה קשור לזה? למה? כי מה זאת אומרת, אני אבותיי ואבות אבותיי? במובן שכאילו, לי זה ברור מאליו. כאילו, עכשיו, מה האמת? שגם איש היער הוא בעצם בחינה מסוימת בתוך בן המלך. כאילו זה, וגם איש היער, הוא פעם גם הוא היה בן המלך שרדף אחרי הבהמות. אבל הכוונה היא שהוא כל כך נכנס לעניין, שזה כאילו נראה שהוא תמיד היה שם. זה כמו שהקבצן והקבצנים אומר, אני כבר זקן, כאילו מקום האדם. במובן שהוא כאילו הרגיש בנוח, זאת אומרת, אמר, אני אבותיי ואבות אבותיי גדלו כאן, זאת אומרת, אני כאילו גדל כאן, כאילו זה החיים שלי נמצאים פה. אך אתה, איך באת לכאן? כי לכאן לא יבוא כלל שום אדם מן היישוב, זאת אומרת, הוא אומר לו, מה אתה בכלל שואל שאלות כאלה? הרי שאלות כאלה, בינם נורמלי לשאול שאלות כאלה, איך אתה הגעת לשאלות האלה? ונתבהל. ואז הבן מלך פחד, נתבהל, כי הבין שאין זה אדם כלל. מאחר שהוא אומר שאבותיו, שאבותיו נתגדלו כאן, ואדם מן היישוב אינו בא לכאן.
כן הבין שבוודאי, זה אדם כלל. שמה זאת אומרת? שפתאום בן המלך התחיל לפחד, אמר רגע, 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 אם הוא אומר שאבותיו, אבותיו עדיין גדלו כאן, ושאדם מן היישוב לא בא לכאן, מה זה אומר? בוודאי, זה אדם כלל. זאת אומרת שלצורך העניין, אם נגיד אתה קורא ספר לא תלויים, לצורך העניין, אתה נגיד פתאום רואה שהוא מדבר איתך, שהוא מנסה, הספר להיות אלוהים מנסה להסביר לך בצורה הגיונית דברים לא הגיוניים, במובן שהוא מנסה להסביר לך במילים את האין שכל, נגיד, אז זה מלחיץ. למה זה מלחיץ? כי אתה אומר, רגע, אני בטוח בכלל שאני רוצה להתעסק בזה, זה אנשים רגילים לא מתעסקים בזה, מלך הוא משוגע, אבל למה שאני אכנס לזה? זה כאילו מתאר את הפחד, זה כאילו מתאר את הפחד של האדם מהצדיק. זאת אומרת, האדם מפחד מהצדיק, האדם מפחד מישייר, הוא אומר, עזוב, זה משוגע, זה אישייר, זה חד ביערות, זה לא מבין כלום בפני אדם. יש כאילו דימוי כזה, זה כמו בבעל תפילה, שכאילו הבעל תפילה היה גם מחוץ ליישוב. זאת אומרת, הבעל תפילה כאילו גר לא בחברת בני אדם, כי בדימוי, הוא הגנני, שכולם היו זורקים על אבנים, אומרים שהוא משוגע, כאילו זה... זה אוטסיידר, זה חולה נפש, זה משהו נדפק לו בקופסה, זה נשרט, הוא למד קבלה מוקדם מדי, כל מיני קשקטן, זה בסדר, הוא כנראה קרא לו איזה טראומה, קרא לו איזה אסון, אבל הוא אומר, מה, אני אתעסק בדברים כאלה? צריך להתחיל לפחד. עכשיו, עד כדי כך, על כן הבין, תסתכל, על כן הבין, במרכאות, שאין זה בוודאי, אין זה אדם כלל. שמה הטעות שכאילו הדבר הזה נראה לבן אדם, כשבן אדם נגיד קורא את הספר לא את אלוהים, הדבר הזה נראה לו כל כך מוזר, שהוא אומר בוודאי זה בן אדם כלל, לא יכול להיות שזה קשור לבני אדם. זה דברים שהם עבור מלאכים. אם המלאכים הוא באים מכדור הארץ, אז אני אגיד את זה יותר, כאילו אם אלוהים יום אחד יתבלבל ויהפוך את עצמו לבן אדם, עבורו הוא יכול לקרוא את הספר לא את אלוהים, אבל בן אדם רגיל שיקרא את הספר לא את אלוהים, כאילו מה פתאום? כאילו מה לך ולכזה דבר? זה רמה שהיא, כאילו זה לא אנושי. כמו שהרבה פעמים מדבר עם אלה, אומר, טוב, תראה, אני מבין אותך, אבל זה לא אנושי, איך בן אדם יכול להגיע לכזה תודעה, לכזה מודעות, איך אפשר? כן, אמין שבמדיין זה אדם כלל. כאילו במובן שהוא כל כך חבר ריחוק מהצדיק, מהשכל, עד כדי כך שבמדיין אמין שזה אדם כלל. למרות שרבי נחמן אומר, הפוך, אתה לך אדם כלל, כי אתה לא מבין כלום, מה אתה בכלל? אתה לא בן אדם, אתה סתם חיה. אתה חיה בדמות אדם. הצדיק הוא האדם. האדם שלא מבין את משמעותו, הוא הבהמה בדמות האדם. אף על פי כן לא עשה לו כלל, לא עשה לו כלל, וקרעו, היינו שזה האדם היער, לא עשה שום רע לזה שלך אחר הבמות שהוא בן המלך האמת, כנל. זאת אומרת, שלמרות שהוא כל כך פחד ממנו, ולמרות שהוא כל כך חשש מפניו, בן המלך חשש מישהו, אף על פי כן, לא עשה לו כלל. כאילו אם אתה רוצה לדעת האמת, החששות שלו היו שגויים. הוא לא עשה לו שום דבר רע. איש היה, אבל זה לא עשה שום דבר רע לבן המלך, אפילו קרבו. אפילו כאילו ניסה לקרב אותו, לעזור לו. אם תשים לב, בדימוי של רבי נחמן, כמעט תמיד, הוא מדבר על הצדיק במובן של מישהו מנודה, תמיד. או שהוא גנני שזורקים עליו אבנים וחושבים שהוא שוגע, או שהוא קבצן עיוור, הוא כאילו הולך בעיה, נותן לך צדקה ואתה חושב שאתה עיוור. תמיד הוא מביא את הדימוי, או איש יער, כאילו איש יער, כאילו, זה איש יער, זה לא רציני, הוא איש יער, מה זה איש יער? איש יער זה כאילו פרא אדם, בן אדם שהוא לא...